שם זה יהיה פרויקט מאוד גדול, לכן הכל מתעכב, מדובר על בריכה שתהיה בגודל 12 מטר, על 5, עומק 2, משהו מאוד רציני. והיום ב3:30 אני עומד להיפגש עם עוד קבלן ועם מפעיל ציוד מכני כבד. אני מקווה שהיום אנחנו עד כניסת שבת כבר נסגור את העסק, ואז ביום ראשון מתחילים לעבוד. בזכות הניסיון שרכשתי מהטיול ג'יפים שהיה דווקא עם חזקאל בלובשטיין ואין בובין, לא הטיול של אין בובין של יהושע כרמל, והגעתי לבריכות בעינות הנר, ליד הראייה, הדליק אותי הרעיון, כי לפני שנה גילו לי שיש לכל קידוח של מקורות יש פליטת מים, כי משרד הבריאות מפחד מהפצפוצים ומהגרגירים שיש בהתחלת השאיבה. לפני שבועיים, בקידוח רציני שעובד 300 קוב בשעה, רבע שעה הוא פולט, אז יש לך 75 קוב פליטה, זה יכול להיות בחורף 3 פעמים פליטות של 75 קוב. מה? עכשיו ככה, כיוון שאנחנו עמיתים מטיולים הסיירים, ואתם יודעים שלפני שנה ברוך אתה אדוני אלינו מלך עולם בורא פרי הגפן. חלק קודם לכולם. רגע, חלק. שים לי עוד שלי, וחלק חלק שלי פה כזה. זה קר, אני רגעית. ישר כוח, חבר'ה, בחיות כפיים לדוב סמואל. ישר כוח. יש פלסר צנחנים, מעביר גיבושים בבקום. נווט וסייר. מורה בישראל וגם גנן איכותי. מעצב נוף. שוביל את הפייטרים שעלו עם לאום טבק לתצפית 360 מעלות. מי שהיה שם באמת היה הפייטר בחומר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. אוקיי, למה ברכת תל משלי? לפני שבועיים הגיע אלינו שבת יאיר אלמשלי. איפה הוא? הוא נולד בירדן עכשיו, חזר מירדן. הוא תושב אילת, למד בישיבת איתמר, גם היה בשריון, כי הוא ויתר על גולני, כי הוא היה קצת בטראומה מהגירוש, הוא לא רצה לרוץ הרבה. הוא גילה לי את זה פה, תוך כדי ה... ואמרנו נרד לעין פשחה, ככה להתרענן לפני שבת. ואמרתי שנייה, רגע, לפני זה אנחנו יורדים מקידוח יריחו מספר 2, בואו נחפש לאיפה המים זורמים, כי אם יש פליטה, המים צריכים להגיע לשום מקום. התחלנו לעקוב אחרי המים, ואז גילינו פה את הבריכה היפהפייה הזאת, ואתם כמו שאומרים, יש פה את החלק הראשון בסכר, יש פה את הדקה בריכת השיקוע. מי שיכנס לפייסבוק, יש שם את הסרטונים שתפסתי ביום שישי שעבר, אחרי שחזרתי מהסיור של בעקבות הצנחן, זיכרונו לברכה, הרב ניר גץ והמקובל, הרב מאיר גץ רב הכותל. לחיים. אז... ראה פה את השיטפון והכל גלש פה, הבריכת שיקוע תופסת את כל הבוץ. עכשיו, כל מה שראיתם פה, הירוקת, זה לא ירוקת, זה כל איזה 3 שעות זה צומח האצות האלה. עכשיו, אם אני מדלג למה שבעזרת השם אנחנו נתחיל לבנות שבוע הבא בקידוח 5, איך נמנע את הנושא הזה? ברגע שאנחנו נעשה בריכה ראשונה, עוד נוספת, עם הרבה חלוקי נחל, היא דבר ראשון תעצור את השיטפון, היא דבר ראשון היא תתפוס את כל מה שמתגלגל בשיטפון, מה שקרה גל ראשון, כל הבקבוקים והצמחייה והקוצים, ואחר כך תהיה בריכת שיקוע משוכללת עם נופרים, עם שושנים, ואז שם כל הבוצה תרד, ואז לבריכה הגדולה של 12-5 ייפול מים צלולים קריסטל, שאפילו לא נהיה, אם נגיע לשנה שאחרונה לא נהיה חייבים לרוקן את זה אפילו. קצת עוד כמה מילים על יאיר אלמשלי. יאיר אלמשלי הוא מדריך טיולים, גם היה שנה שעברה מדריך בישיבת ירוחם, בישיבה תיכונית. הוא כרגע עוזר ליחידת מגלן,
כדי לדעת לנווט בלילה לפי מפת הכוכבים. באמת שיער בחסד עליון, אחד שעובד, שיש לו הרבה גישה לחיים, ושמחתי להעניק לו את השם מיד. מגיע לו, באדם שעובד עם אורות וקרן ורפואה אלטרנטיבית. אז כמו שאמר שימשי באום, כבר יש צוות באזור שמשון, באזור שוהם, שרוצה למצוא עוד קידוח ולהקים שם את הבריכה מספר 3, ואנחנו נגיע בזאת השם גם לבריכת מספר 100. תודה. וכמו גם תודה רבה לארכיאולוג הבכיר מורן חג'בי, שהעביר לנו את ההשתלמות על ביצורי בקחידס בחיר בטקת מעל פארק קנדה. גם שם יש מים וברוך השם, ואתמול הוא עשה סיור פרטי במקום הסודי שהוא לא, הוא כזה צנוע, למדריכה החצי בכירה גברת הדסה, שדואגת להרבה דברים. מה שמותר לי לגלות, כי הוא העביר הרצאה בתשעה באב במצפה יריחו, היה יום שכולו ללא תורה, אבל היה הרצאות. בהרצאה האחרונה שהצלחתי להגיע, אחרי שכבר באותו יום ביום ראשון באחת בצהריים בשיא החום נפגשתי עם מדי שיחות המים של מקורות בקידוח 5, ולמחרת על הבוקר, כבר ביום שני בבוקר, קיבלתי את האישור באיזה מרחק אני צריך להתרחק מהרדיוס המגן. מורה נתן באמת סקירה יפה של עדויות החורבן בירושלים, כאשר משהו כרגע הוא עושה כאחד מהארכיאולוגים המובילים בעיר דוד, זה מי שמכיר את התגלית שהייתה לפני 3 שנים של תלת הניקוז, שהתחילה מאחת המשילוח עד לדוידסון, והיום היא כבר מגיעה עד לדוכן של חב"ד מתחת לזרד גברים, הוא באמצע באזור מה שנקרא מתחם היובל, הוא מגלה את הרחובות שמעלה. נחשון זלטון הוא הסגן שלו. אוקיי, פרק הודיה בתהילים, מצאתי זה באתר של קרן מורשת הכותל, יקרא על ידי דוקטור ניסן ארד, דוקטור לתנ"ך, חינוך והיסטוריה, מומחה, כתב את ה-PhD שלו על שיבת ציון, עזרא ונחמיה, בהחלט מתאים. שימו לב, בפרקי תהילים, כשאתם נתקלים במילה מלך, יש לזה כמה משמעויות. בפרק שאני אקרא לפניכם, המלך משמעותו כמו המילה מלכות, או אם תרצו ממשלה, ויש חשיבות לדעת להבדיל בין הדברים. אם כן, הפעם מלך כאן זה הכוונה המלכות שלנו, הממשלה שלנו. למנצח מזמור לדוד, אדוני בעוזך ישמח מלך ובישועתך מה יגל מאוד, תאוות ליבו נתת לו וארסת שפתיו באלמנת הסלע. כי תקדמנו ברכות טוב, תשית לראשו עטרת פז, חיים שעל ממך נתת לו, אורך ימים עולם ועד, גדול כבודו וישועתך, הוד והדר תשווה עליו, כי תשיתהו ברכות לעד, תחדהו בשמחה את פניך. כי המלך בוטח באדוני ובחסד עליון בעל אימות. והחלק השני האקטואלי, מעניין. תמצא ידך לכל אויביך, ימינך תמצא שונאיך, תשיתמו כתנור אש לעת פניך, אדוני באפו יבלעם ותאכלם אש, פריימו מארץ תאבד וזרעם מבני אדם, כי נטו עליך רעה חשבו מזימה בל יוכלו, כי תשיתמו שכם במטריך תכונן על פניהם, ומה אדוני בעוזך נשירה ונזמרה גורתך. אמן כן יהי רצון. תודה רבה לכולם. שוב פעם באמת תודה ליהושע כרמל שמוביל את הטיול ג'יפים
האיכותי עם התצפיות המדהימות לכל כיוון, ועל האומץ שלו להגיע לארמונות החשמונאים היום ולעצור ליד מוצב דיה ועם כל הביטחון שדה שהיינו שם, וכמובן לדוב סמואל, לעידו, לנפתלי, ליהודה סינגר.